ילד פלאו, ילד פלאו, ילד פלא פלא, פרם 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 פרם, ילד פלאו, ילד פלאו. אתה ילד פלא, לא? כן, ברור. בטח, גם אני הייתי פעם ילד פלא. גם אני הייתי ילד פלא. מה, כולנו ילדי פלא. ברור. פשי, דברים שכאלה. ילד פלא. אני שמעתי שכל הקהל כבר נמצא באולם. לא, ברצינות? כן, כולם הגיעו. עוד בואי. רגע, אולי אנחנו... רגע, אנחנו נכנס. נכנס. בוא. ילד פלא, מתחילים. ילד פלא 2012. אתם יודעים שבאמת קוראים לי ציפי מור, אבל היום אני רגע, כי אני השתתפתי בתוכנית הטלוויזיה רגע עם דודלי, ולכן היום, כל היום אני רגע. אז אנחנו באמת שמחים שהגעתם לפסטיבל שלנו. איזה פסטיבל מדהים הולך להיות פה. אני שמעתי שיהיו פה שירים, ריקודים, הופעות, כל דבר שילדים מופלאים כמו... די, תעזבו אותי! אני רוצה להיות כאן על הבמה. אני רוצה להחזיק מיקרופון, לעשות קולות, לשיר, להיות כאן על הבמה. סליחה, ילד, בוא רגע. אתה מפריע לנו, אנחנו פה באמצע הופעה חשובה. ואז אולי כדאי שפשוט תלך לים. אני לא רוצה ללכת לים, אני ים. ים רוצה להיות כאן על הבמה. רגע, אתה קוראים לך ים, אתה לא רוצה ללכת לים, איזה מין דבר זה ילדים? אני חושב שהוא יתבלבל לגמרי. רגע, מה? תראי עוד רגע. רגע זה אני, מה קרה לך? יש רק רגע אחד. אבל, רגע, איך קוראים לך אמרת? קוראים לי ים ואני רוצה להיות כאן על הבמה. ים, ואתה רוצה להיות כאן על הבמה. אתה חושב שזה כל כך קל להיות פה על הבמה? אתה חושב דבר כזה? אתה יודע מה? תן לי להגיד לך מילה או שתיים, ואוי, זה בדיוק השיר שהולך לעלות עכשיו על הבמה. אני אמילי קופר, בת 10.5. השיר שלי הוא מילה קטנה. בוא נמצא מילה שונה ומיוחדת שנרגיש אותה חסק. בוא נמצא מילה קטנה ומיודדת שנבחין בה ממרחק. מין מילה עם כוח שעושה לשמוח, מחממת את הלב, שאותה לשמוע כל אחד תמיד אוהב. בוא נמצא מילה שמשלבת את כולנו בתוכה. בוא נמצא מילה
שהוא כמעט אישי. מין מילה עם כוח שעושה לשמוח, מחממת את הלב, שאותה לשמוע כל אחד תמיד אוהב. הנה זה מגיע יחד, יחד, אני ואתה אותה מצאנו יחד, יחד, ברגע הזה היא של כולם. לאמילי על הביצוע המדהים של מילה קטנה, ממש יפה. עכשיו בינתיים רק שתדעו, אני דיברתי מילה אחת או שתיים עם ים והסברתי לו שזה לא כל כך קל להופיע על הבמה, צריך להתאמן, צריך ללמוד, צריך באמת להתכונן, ובמיוחד צריך להתחיל כשאתה צעיר. אבל זה בדיוק מה שהסברתי לך, שאני ממש חולם לעשות את זה, לשיר, לרקוד, לשמוע את כל הקהל האדיר הזה, לשמוע כפיים. ואני צעיר, לא? כן, אתה צעיר, אבל אתה יודע מה? בוא ננסה דבר כזה, אתה עוד כאן, אז חשבתי שבוא נראה מה אתה יודע לעשות. אולי תנסה להציג את השיר הבא ואחר כך נצא החוצה ונתאמן, בסדר? בסדר. אני שמח להזמין את דניס לוקטב לביצוע השיר עוד בעודי צעיר, בבקשה. שלום, קוראים לי דניס לוקטב, אני בן 12 ואני אשיר את השיר עוד בעודי צעיר. עוד בעודי צעיר, כבר השירים השיר, ציל גיטר קוליד לי גאים. ככה שנים חלפו, הנערות בגרו, אחת נדעת ולא ידעת שאני פה. עוד בעודי צעיר, כבר השירים השיר, ציל גיטר שנים חלפו, הנערות בגרו, אחת נדעת ולא ידעת שאני פה. מאז לך שירים אשיר, ים וגלם אסיר, ובסירת חיי אכתוב עתודותך. ובערוב היום, את עת בונך
יודע, זה היה ממש מקסים. אתה יודע שכל כך חשוב לא לוותר על החלומות, להאמין בעצמנו שאנחנו יכולים. גם אם אנחנו לא ממש גדולים. כן, צעירים. לא רק צעירים, אפילו קטנים ממש. גם הקטנים יכולים לחלום ולהגשים חלומות, כי להיות קטן זה הכי כיף בעולם. מה אתה אומר? מה פתאום? רגע, להיות קטן זה הכי כיף? אתם בטוחים? אז אתם יודעים מה? קבלו את ים גולדשטיין המקסים והמוכשר בשיר קטן זה הכי כיף בעולם. בבקשה. שלום, אני ים גולדשטיין, אני מבת חפר, ואני אשאל לכם להיות קטן זה הכי כיף בעולם. הוא משגע אותי, הילד הזה. פשוט משגע אותי. וואי, אימאלה. אימאלה. מה זה, איפה היית?
סתם התחבאתי לך, לפעמים אני מתחבא בשקט כדי לחשוב על משהו. לחשוב על משהו? על מה חשבת? אתה לא תוכל לעזור, זה קשור באחותי הקטנה. אחותך הקטנה? אוי, איזה קטע, בדיוק עכשיו הולך להיות השיר אחותי הקטנה. אתה יודע מי תשיר אותה? טלי קופר, אחותי הקטנה, זה כתוב פה. אז בינתיים תספר לי מה שזה בזה. בוא נזמין את טלי קופר לאחותי הקטנה, בבקשה, בוא. אני טלי קופר, אני בת 6, ואני שר השיר אחותי הקטנה. שרים בצורה מדהימה. אז טוב, עכשיו יש לי משהו להתייעץ איתכם. אני דיברתי עם ים, והוא אמר לי שיש לו בעיה עם אחותו הקטנה. אתם יודעים למה? כי היא ממש קטנה, היא תינוקת, אז היא מעצבנת אותו ומפריעה לו לעשות שיעורים, והוא נהיה עצבני ועצוב מכל הדברים האלה. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמח אותו? מה אתם אומרים? אולי מסיבה? אוי, זה ממש... ים! רגע, ים. אולי תחכה רגע. בוא, מה בוא, זה בוא. יכול של... להיות שאתה קורא לי כל כך חזק? תשמע, יש פה רעיון ממש מצוין, רעיון... פשוט אני גאון מהים התיכון, אין מה להגיד. תקשיב, אנחנו הולכים לשמח אותך, כי לפעמים שעצבנים ועצוב, תמיד צריך לזכור, לשמוח עוד ועוד. אז אנחנו נעשה לך עכשיו... מסיבה, ולא סתם מסיבה, מסיבה של סמבה. אז קבלו את להקת פרחי אשדוד בשיר המקסים, מסיבה של סמבה. בינתיים אני ואתה נרקוד סמבה, בסדר? אנחנו להקת פרחי אשדוד, ואנחנו נשיב את השיר מסיבה של סמבה.
התחשק לנו הערב סתם לשמוח בלי סיבה, אז הורדנו שתי בובות ודובי מהאינסטבה, השפרן חיש הצטרף והגרמה תהיה רובה, ובלילה אז ערכנו בחדרנו מסיבה, מסיבה של סבא קו אחד עוד ארבע, מסיבה של חבא קצב עוד עוד ארבע, מסיבה של סבא תזמורת מנגנת את הקצב המשוגע, השפן שתה קצת יין תשפלל ולא דרגע, סוסעת פרנקת בקצב קוביה קפצה דיגה, כך רקדנו ורקדנו כל הלילה חגיגה, מסיבה של סבא קו אחד עוד ארבע, מסיבה של חבא קצב עוד עוד ארבע, מסיבה של סבא שפן והבובות חזרו מיד להצטבר, הנחתנו למיטה וראש שנחנו על הגב, וחלמנו על הסבא שאותה נרקוד מחר, מסיבה של סבא קו אחד עוד ארבע, מסיבה של חבא קצב עוד עוד ארבע, מסיבה של סבא וכולם העולם, אני מאוד עצוב. עוד פעם עצוב? מה קרה הפעם? לא יודע, אני חושב על זה, על כל העניין הזה של יהודים, ערבים, מלחמות. באמת, אני כל הזמן אני שומע שיש בעיות ומלחמות ולא כולם אוהבים אותנו, ואני רוצה שיהיה קצת שלום. מה שלום? מה אתה הולך? לא, רגע, התכוונתי שיש שלום בינינו ובין כל העמים, שנחיה בארץ יהודים, בלי מלחמות, בלי מאבקים. אבל אתה חושב שיכול להיות שלום באזור הזה? כן, צריך לעשות משהו בשביל שזה יקרה. אבל מה לעשות? מה לעשות? זה קשה לעשות דברים. בכלל לא קשה. צריך לרצות מאוד, לבקש, להתפלל, ואפשר פשוט לשיר. לשיר שיהיה שלום בעולם. ים, אתה ממש חכם, אז אתה יודע מה? בוא נזמין את יאן בלומקין בשיר שלום על העולם. אמן. בבקשה. שלום, אני יאן בלומקין, אני בן 13 ואני אשיר את השיר שלום על העולם. ביד יגיעו ילד וילדה ונרקוד במעגל גדול, נשיר במקהלה ומשם תצמח טובה אם רק נדע, ביחד בוא ונשיר כולם שיר שלום על העולם, שיר חזק כמו תפילה ירד השמיים מים, בוא ונשיר כולם שיר שלום על העולם, חזק במקהלה כשמש העולם. אם אנחנו פה ביחד כל ילדי תמיד, אז תבואו גם אתם כל ההורים אל הטבע הירוק, נצא
למה אתה עושה תנועות כאלה משונות? סוף סוף סיימתי לכתוב את העונש. כואבת קצת היד. באמת? אבל טוב שעשית את זה. אבל אתה יודע, הכי חשוב זה לא סתם לעשות עונש, כן? הכי חשוב זה לבקש סליחה. ובמיוחד לא לעשות דברים, אתה יודע, אל תיתן למשל לאמא ולאבא לדאוג לך כי הם אוהבים אותך, אתה יודע. ולא צריך כל הזמן לעשות שטויות, אפילו שאתה ילד שובב וחמוד. אני? מה? שובב? אתה שובב, אתה שובב, אבל עם לב זהב. אז אתה יודע מה? קבלו את השיר הבא. שובב עם לב של זהב, שישיר טל סגולוביץ'. בבקשה. שלום, אני טל ואני בן 9.5 מאשדוד והיום אני אשיר בפסטיבל ילד פלא 2012 את השיר שובב אך לב לי לב זהב. שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. יום שבת את מנוחה, חג לי ושמחה. אל תוך השקט והס, אשרוק שריקת פונדס. אבי עליי צועק חמאס, שדאי לא בנימס. ראו מיד בבת אחת וכבר ליבי נמס. שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. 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 ככה ראה שבכיתה המורה גילתה, יורק לי פה ערוך מוכן, רוגטקה בשולחן. מן הכיתה נזרקתי חיש, זה מזלי אביש. אבל אני את מורתי אוהב על פני כל איש. שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. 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 ברחוב זה בושה, נתקלתי באישה מתוך סלה של תפוזים, קפצו כחפוזים. ירחתה כך לי אמרה, ברחתי בלי ברירה. ובלחישה קטנה מפה הייתי בעזרה. שובב אני שובב, אך לב לי לב זהב. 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 שובב אני הם סלחו לי, הם סלחו לי. אבא לי, מה אתה עושה? הילד הזה השתגע לגמרי, מה קורה? אני כל כך שמח, ההורים שלי... מה? ההורים שלי סלחו לי והבטחתי שלא יתן להם סיבה לדאגה. אז... הכל כל כך כיף לי, בא לי לקפוץ, בא לי לשמוח. אז יש לי רעיון. בוא נזמין את טליה רוזנברג לשיר איזה יום שמח לי היום, ונתחיל לרקוד בבקשה. טליה רוזנברג. קוראים לי טליה רוזנברג, אני בת 6, אני שרה איזה יום שמח. איזה יום שמח לי היום,
מה אתה מחזיק ביד? מה אתה חושב שאתה עושה? מה אתה עושה? נוהג. נוהג? אין לך רישיון נהיגה, בכלל נהיגה זה לגדולים. וחוץ מזה, אם היית באמת נוהג, היית שם חגורת בטיחות. נכון, שכחתי לנהוג בלי חגורת בטיחות. זה מסוכן. מה, ואתה צריך עוד הרבה דברים ללמוד כשאתה רוצה לנהוג כדי שתחזור הביתה בשלום. רגע, אתה מוכן ללמד אותי? בסדר, בסדר, אני חבר שלך, בסדר, בסדר, אז תשמע. בוא נשמע את השיר, בוא נחזור הביתה בשלום. בסדר? זה שיר שמדבר על זהירות בדרכים. אנחנו להקת פרחי אשדוד ואנחנו נשיר את השיר בוא נחזור הביתה בשלום. כשהוא היה ילד, קראו לו ילד פלא, כי הוא כבר היה שר מגיל מאוד מאוד קטן. והיום אנחנו קוראים לו זמר גדול פלא. אז קבלו את הפלא, את הזמר, טל סונדק וילדי הפסטיבל למחרוזת שירי ילדים שכתב יורם תיארלב. קבלו אותם, בבקשה. בר באבא נולד בגינה, הוא גדל בין עצים וורדים, אך בגלל שהייתה לו צורה משונה צחקו עליו כל הילדים. הם קראו לו בלום מנופח ותמיד
תמיד לעגו לא כולם, בגלל זה התהלך כה עצוב ומסכן, בלי חבר בעתיד בעולם. אבא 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 אבא, אין כמוך בעולם. אבא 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 אבא, אוהבים אותך כולם. אבא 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 אבא, אין כמוך בעולם. אבא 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 אבא, אוהבים אותך כולם. זה התחיל בשני הורים עליזים וצעירים, שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה, רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. סבבה, אבבה, אריה מכפר סבבה, בא ברוך ברוך הבא, עם דודה דודה רבה. סבבה, אבבה, גם הסבתא יבבה, אהלן ומרחבה, מי שבא ברוך הבא. שני חברים יצאו לדרך בים בם בום, אחד קיבל מכה בברך בים בם בום, אחד קיבל מכה בברך בים בם בום, לא בדיוק אבל בערך בים בם בום. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות. שאוהבים לטייל, הם עברו ברגל כבר את כל ישראל. כשהייתי בן שנה נסו לגליל, וסחבו אותי איתם בתוך התרמיל. כל שבת יוצאים אנחנו כאיש אחד, כובע על הראש ומימיה על הצד. פעם אל החולה לבקר בשמורה, פעם בקרמל לראות איזו מעט. ישבנו פה בצוותא על הספסל שבגינה, וסבתא שוב חוזרת ושוב היא מספרת מה שהיה לפני המדינה. איך יישובים בנתה היא מגדל גדר של תיל, ובלילות שמרה מפני אויב. בדפנה וחניתה מהמגדל היא ביטה, ושרה עם כולם מתוך הלב. דגל שלי הוא כחול ולבן, אתמול היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, אתמול היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. אבא ארז מזוודה ותרמיל, אבא לקח שני ספרים ומעיל. אבא אמר לי אשוב לראותך, אמר לי שלום וכמעט שבחה. אמא אמרה זה הכל יסתדר, אבא יבוא בכל יום לבקר. תלכו לשחק תעשו מלחמות, אך למה עיניה היו אדומות? אבא, אבא תישאר, אבא, אבא אל תלך.
להזמין את החבר שלי, רגע. שיבצע את השירים, הבית של פיסטוק, יום הולדת לחביטוש וגרוטיאדה. בבקשה. הבית של פיסטוק הוא בית מוזר, הולכים קצת ימינה, עוברים את ההר, מעבר לשביל, ליד הענן, יש בית מוזר, מצחיק וקטן. כולם עדיין למעלה. איזה בית יש לפיסטוק? פיסטוק, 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 פיסטוק. איזה בית יש לפיסטוק? פיסטוק, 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 פיסטוק. אין עונך כמו יום הולדת, איזה יופי לי. יום הולדת זה החג הכי הכי שלי. איך היה? מצוין. נכון, היה סבבה? כן. אז מה? ניפגש בפעם הבאה? ברור. אוקיי, אז ביי, נתראות.